שלום לכולם, ברוכים הבאים ללב הסטטיסטיקה. היום נראה כיצד להעביר נתונים מ-Excel ל-SPSS. כרגע פתוח קובץ Excel. מה יש לנו בקובץ Excel? בואו נסתכל. נתונים של שאלון דמיוני. יש בעמודה A מין, אפשרויות זכר נקבה, בעמודה B גיל, גילאים, שתי שאלות, שאלה 1 ו-2, אפשרויות, תראו, יש מסכים במידה בינונית, לא מסכים כלל, וכל מיני כאלה. הסולם הוא מי לא מסכים כלל, מסכים במידה מועטה, מסכים במידה הנה, מסכים במידה מועטה, מסכים במידה בינונית, מסכים במידה רבה, ואיפשהו, הנה גם מסכים במידה רבה מאוד. אותו דבר שאלה 2. ובשאלה A כלשהי, שם התשובות אחרות, אז שם יש כלל לא נכון, מעט לא נכון, נכון במידה בינונית, נכון במידה רבה, נכון במידה רבה מאוד. אז אנחנו פשוט צריכים להעביר את זה ל-SPSS מ-Excel, כי אם ניקח את זה copy-paste, לא יהיה טוב. אז מה אנחנו עושים? אז דבר ראשון, נעביר את השאלות, כדי שנדע בדיוק איך ומה. אז דבר ראשון, יש לנו פה עמודה חסרה, אנחנו נמחק אותה. עכשיו יש לנו 5 עמודות, בואו נעביר אותם. אנחנו כרגע נעשה הדבקה מיוחדת, אנחנו פשוט נעביר, עשינו חילוף כדי שהם יהיו מלמטה למעלה. כעת נעביר אותם, נפתח קובץ SPSS, זה לא משנה איזה גרסה, יש לי איזושהי גרסה וכולי, אבל לנו זה לא משנה. ובלייבל אנחנו נשים, אפשר גם בפייסט, אפשר גם בקונטרול V, את הזה. עכשיו קיבלנו, כלומר אתם רואים, עכשיו יש לנו בלייבל מין, גיל, שאלה 1, שאלה 2, שאלה. בואו ניתן לזה בניים איזה שהם שמות נורמליים. נגיד מין, זה יהיה לנו סקס, אפשר גם ג'נדר, מה שאתם רוצים. גיל זה age מטבע הדברים. שאלה 1, נקרא לזה question 1, Q1. שאלה 2, Q2, ושאלה A נקרא לזה QA. אוקיי. עכשיו אנחנו חוזרים לקובץ Excel, כי עכשיו אנחנו צריכים להעביר את הנתונים עצמם. זכר נקבה זה החלק יחסית פשוט, זכר זה 1, נקבה זה 2, רוצים לעשות ההפך, אבל ככה, טוענים שככה זה שוביניסטי, לא יודע, ככה זה גם אומר שנקבה זה פי 2 מהזכר. אז בואו נעשה. אז עכשיו אנחנו נחליף את הזכר ב1, רק עבור הערכים של המין, ואת הנקבה נחליף ב2. סיימנו. משנה גיל מטבע הדברים לא צריך לעשות איתו שום דבר. עכשיו שאלה 1, שאלה 2. שאלה 1, שאלה 2, אנחנו נסמן את שניהם ביחד, כי בשניהם זה אותו דבר, ועכשיו אנחנו נלך ככה. כן, סליחה. עכשיו יש לנו לא מסכים כלל, נתחיל ממנו, זה יקבל את הערך 1. מה יש לנו אחרי זה? מסכים במידה מועטה. זה גם טוב, זה יהיה 2. מסכים במידה בינונית, זה יהיה 3. עכשיו אנחנו יכולים למסכים במידה רבה מאוד, כי קודם שישנה לנו את הרבה מאוד ל5, ואז ישנה את הרבה ל4. כי אחרת הוא ישנה גם את הרבה מאוד. אם היינו הולכים בהתחלה משנים את המסכים במידה רבה, אז מסכים במידה רבה מאוד הוא גם היה משנה, אז זה לא טוב. אז קודם כל נלך למסכים במידה רבה מאוד, נשנה את זה ל5, ועכשיו נשארנו עם מסכים במידה רבה,
וזה נהיה 4. הנה, לפעמים יש לאקסל בעיה עם זה, אז מה אנחנו עושים? אז פשוט לוקחים את התשובה, מעתיקים אותה, ושמים אותה. אוקיי. עכשיו נשאר לנו רק בשאלה A, אותו דבר. כלל לא נכון, נשנה את זה ל1. כן, אגב, למי שלא הבין איך אני מעלה את החלון של החיפוש וההחלפה, אני לוחץ Ctrl F, כף, בכפתור כף בעברית, Ctrl F, מגיע לי לחיפוש, אני לוחץ על החלפה. אז אחרי זה זה מעט לא נכון, נגיד שזה התשובה בשאלון, לא תשובה הכי טובה שיש, אבל בסדר. מחליפים את זה ל2. נכון, במידה בינונית. זה 3. עכשיו שוב פעם, נכון במידה רבה מאוד. זה יהיה לנו 5. ורק אחרי זה, נכון במידה רבה, זה יהיה ל4. הנה הרווח המיותר, זה מה שהפריע לאקסל. אז עכשיו אנחנו יוצאים מפה, את זה לכל מקרה בואו נמחק. עכשיו רק נשארנו לפני שאנחנו מעתיקים את הנתונים, לשים באקסל, ב-SPSS את המקרא. אז במשתנה מין, בואו נרשום מראש ש1 זה זכר, כלומר 1, value 1, label זכר, enter או add, 2 זה נקבה. גיל, לא צריך מקרא, כאן אנחנו צריכים כאן אנחנו צריכים את מה שהיה לנו, כלל לא מסכים, 1 זה כלל לא מסכים, 2 זה מסכים במידה מועטה, 3 מסכים במידה בינונית, 4 מסכים במידה רבה, ו5 זה מסכים במידה רבה מאוד. עושים את זה רק לגבי שאלה אחת. מה עכשיו לגבי שאלה שנייה? עוד פעם נצטרך להקליט ידנית? לא. יש לנו עבור שאלה אחת עשינו את זה, עכשיו נלחץ על כפתור ימני עם העכבר, נבחר copy, נלך לפה, כי אנחנו רוצים שפה יהיה לנו אותו מקרא, נעשה paste, מקבלים אותו דבר. ועכשיו עבור שאלה A, 1 זה אף פעם, בעברית, כן, נשמתי אף פעם אבל באנגלית, כי SPSS כל הזמן מעביר שפה. 2 זה, בואו נרשום את זה אולי, אתם יודעים מה, בואו ננסח את זה בתדירות נמוכה. בתדירות בינונית, כן, אני יודע, אני בכוונה שיניתי את זה קצת יחסית למה שהיה בקובץ אקסל, זה לא משנה. אולי זה פשוט ניסוח יותר טוב, אבל פה אנחנו יכולים לשאול מה שאנחנו רוצים. באותה מידה יכולנו לרשום בדיוק את הנכון, לעתים קרובות מאוד או משהו כזה. עכשיו נשאר רק, אנחנו בוחרים לוחצים על משתנה הראשון ונעים בעמודה הראשונה, עוברים לקובץ האקסל, מסמנים את מה שעשינו, Ctrl C או Copy, מגיעים לפה, Ctrl V או Paste.
עכשיו, איך אני דואג לזה שהוא יראה באמת כאן סק זכר? אני לוחץ ל-View, ואני שם V ליד value labels. תסתכלו, אם אני בלי זה, הוא מראה רק את המספרים, ואני רוצה באמת לראות מה זה, אני מקבל, הנה. וכדי לוודא עכשיו שהעתקנו כמו שצריך, בואו נעשה Analyze פשוט, נלך ל-Analyze, Descriptive Statistics, ופשוט שייתן לנו טבלאות של כל המשתנים שקיבלנו, ולוודא שזה דומה למה שהיה לנו שם. הנה, במשתנה מין יש לנו 16 גברים, 10 נשים, משתנה גיל, כל אחד, יש שניים שהם בני 43, שניים שהם בני 31. בשאלה הראשונה, הנה אפשרויות תשובה, בשאלה 2, ובשאלה A, בדיוק כמו שהיה לנו בקובץ האקסל המקורי. אוקיי, תודה רבה שהייתם איתנו, ולהתראות.